הזכרת את קספרסקי, יוג'י קספרסקי הוא אחד שמשוגע, פשוט תמיד רוצה מכוניות, הוא בא מעולם חברות האבטחה שלו למערכות מחשוב, אבל... חברה של אנטיווירוס, מהגדולות והמתקדמות בעולם. והוא פשוט משוגע על מרוצי מכוניות, איכשהו יצא חיבור נפלא בינו לבין פרארי בפורמולה 1, ופתאום אנשים התחילו לראות את השם שלו על המכוניות ולא ידעו בהתחלה מה הקשר, והנה, יש סינרגיה נפלאה בין שני הדברים האלה, ושמענו את ראש העיר ניר ברקת שאומר, אני משוגע על מחשבים, והוא משוגע על מחשבים, שנינו משוגעים על מכוניות, וזו התוצאה. עכשיו נתחתנו במיצה מהמקום. פרארי 458 איטליה, הדגם האחרון, אפשר להגיד, באמת מכונית נהיגה מדהימה. באמת החיבור שאתה יכול...